תגיד לי, אח שלי, מה הולך כאן? לאן אנשים כאילו הולכים? שלא מוצאים את הקדוש ברוך הוא, האמינו לי רבותיי, זה בדיוק מה שאני אומר לכם, שלא מוצאים את הקדוש ברוך הוא ומחפשים את עצמנו, מחפשים איזה דרכים, את כל, את כל הדרכים, המטעות האלה, ודילנו נטועים, גן המבוכה, זה מוצא את עצמו בקוקו, זה מוצא את עצמו בבולים, זה מוצא את עצמו בטוקים, כל אחד יש לו איזה הובי, הלו, איזה הובי, אחמר, עוד מעט אתה מת, הביאו אותך לפה בשביל לגדל טוקים, הגיעו אותך לפה לאסוף בולים? מה הביא אותך לכאן? ספר לי! אתם יודעים איזה פדיח הזה רבותיי, למצוא את עצמנו אחרי 120 ולראות טעית בדרך! אדם שם GPS, אתם יודעים, לפעמים יש, אני אומר לאנשים בכוונה, למה אני יודע, פעם היה לי טעות אחת, אז כבר הבנתי. איפה הישיבה שלכם כבוד הרב? חוב הקרן 7. כן, כן, הקרן 7. אני אומר לו, לא הקרם, הקרן. מישהו הביא אותי לו, כתב הקרם, הגיע לקרם התימנים. זרקו עליו חיל במסכן. איזה ישיבה פה? קרן! אני אומר לו, עם נון בסוף. נון, חשבתי קרן. לפעמים טעות באות אחת, פתאום אתה מגיע לג'ילג'וליה. מה אני עושה פה? טעית אח שלי לא הרבה ב-GPS. בווייז, אות אחת, אתה נמצא בכפר של הדרוזים. מה אני עושה פה? מה אתה עושה? טעית באות אחת, לא צריך יותר מדי לטעות. טעות אחת אח שלי, טעות אחת, ופתאום אתה מגיע למקום אחר לגמרי. לא צריכים יותר מדי, יאמינו לי. אחים יקרים, כל אחד מאיתנו צריך לדעת. איך אמר לו רבי מאיר? איך אמר לו רבו של רבי מאיר, רבי מאיר? אמר לו רבי מאיר לתלמיד שלו, סליחה. מה מעשיך? אמר לו, לבלר אני. מה זה לבלר? סופר. ואני כותב ספרי תורה, תפילין ומזוזות. אמר לו, אמרתי לו, בני, היזהר במלאכתך, שמלאכתך מלאכת שמיים. שאם ייתרת אות אחת, או חיסרת אות אחת, נמצאת מחריב את כל העולם כולו. ככה גמרא מביאה מסכת סוטה. מה זה? אומר רש"י, איתרת אות אחת, במקום למשל, איך שם המשפט? למשל, חיסרת אות אחת. חיסרת באות עצמה אפילו. השם, שמה ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. במקום אחד, דלת עשית רש. מה עשית? אחר? חרבת את כל העולם כולו.